טוב לכל הנמצאות, שיעור יהדות והורות לראש חודש אדר, פרשת תרומה. תודה רבה למוריה שקי שפותחת לנו שוב את הבית ואת הלב ואת השולחן, פתחה שולחן, שיהיה ככה שפע תמיד, שיהיה שמחה וצחוק ומלא חברים ומשפחה ואהבה וביחד, ותמיד הרבה הרבה. אז היום קראתי לשיעור הזה חיבורי חברות, ואני רוצה לדבר על איך בונים בית. אנחנו נדבר היום על בית, איך מחברים בינו לבינה לבניין עד. כי הרי כשמתחתנים בונים בית. אז היום אנחנו נדבר על בית. אנחנו בפרשה השביעית של חומש שמות, פרשת תרומה, והאמת היא שהיינו אמורים להיות בפרשה אחרת. כי פרשת משפטים, הפרשה שקראנו בשבת, מסתיימת בזה שמשה רבנו עולה ל-40 יום ו-40 לילה להר סיני. כתוב, ויבוא משה בתוך הענן ויעלה להר, והיא משה בהר 40 יום ו-40 לילה. כרונולוגית זה מה שאמור להיות עכשיו. הוא אמור עכשיו בעצם לרדת, ולקראת סוף הדרך לראות מראה נוראי, את עם ישראל חוטא בעגל. זה מבחינה כרונולוגית מה שהיה. אבל פתאום אנחנו בכלל במקום אחר, אנחנו כבר אחרי חטא העגל, אנחנו כבר אחרי יום כיפור, כן, כבר, אחרי שכבר סלחתי ואחרי הכל. אז אנחנו, התורה בעצם, אין הרי מוקדם ומאוחר בתורה, אבל יש איזושהי סיבה למה הזיזו בצורה כזאת הפרשות, למה התורה בוחרת עכשיו דווקא בנקודה הזאת להביא לנו דווקא את הפרשה הזאת, פרשת תרומה, פרשת על המשכן. למה לא בסדר הכרונולוגי? אז שתי סיבות. סיבה הראשונה, אנחנו עכשיו בראש חודש אדר, ממש אבל על אמת ראש חודש אדר, ואדר זה אותיות א' דר. א' זה אלופו של עולם, זה הקדוש ברוך הוא, ודר זה מילה נרדפת ללגור בעברית. אז הנה יש לנו בחודש אדר, הקדוש ברוך הוא דר בו, נמצא בו בתוך החודש הזה. אז אם הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך איזשהו מקום, הוא גר בו, אז זה המשכן שלו, שם הוא שוכן. אז זה לא מקרי שזה נמצא דווקא עכשיו בזמן הזה. הרי הפרשה שלנו כולה מדברת על בניית המשכן, בניית בית לקדוש ברוך הוא כדי שהשכינה תוכל לגור בו. אז יש לנו את זה בעצם בתוך השם של החודש קודם כל. דבר שני, פרשת תרומה, הפרשה שלנו עכשיו בעצם מקדימה לנו תרופה למכה. אנחנו הרי יודעים מה הולך לקרות באופן כרונולוגי, אנחנו יודעים שחטא העגל עומד להגיע, אבל אנחנו גם יודעים מהפרשנים שכבר למדנו בפרשות, ואולי נחזור על זה כשנגיע לזה, שבשורה התחתונה חטא העגל היה ביטוי של הרצון של העם להתקשר ולהתחבר לקדוש ברוך הוא. הם רק לא ידעו איך. קודם היה להם מקשר, היה להם אמצעי חיבור שנקרא משה רבנו, והוא נעלם להם. והם רצו להתחבר בחזרה לקדוש ברוך הוא. אז אחד מהפירושים של חטא העגל זה לקו זכות, שאנחנו שופטים את עם ישראל לקו זכות, ואומרים שבעצם זה היה ביטוי של הרצון שלהם להתחבר לקדוש ברוך הוא. אז למה זה הקדמה תרופה למכה? מכיוון שעכשיו באה התורה ואומרת לנו, תשמעו, הרצון הזה שיש לכם להתחבר לקדוש ברוך הוא זה רצון שיש לכל יהודי ויהודי, אבל יש דרך נכונה לעשות את זה, והדרך הנכונה זה לא חטא העגל. אז לפני שחטא העגל קורה, בו אומרת התורה מלשון הוראה, מסבירה לנו, מלמד אותנו, בואו נסביר לכם איך מתחברים נכון, איך מתחברים נכון לקדוש ברוך הוא, איך בונים בית לקדוש ברוך הוא, איך עושים מקום לשכינה בתוככם, איך מתחברים ממקום של אהבה, ממקום של נתינה, ממקום של פתיחה של כל הלב. בית זה המקום שבו הזוגיות נבנית, כמו שהמשכן זה המקום שבו השכינה שוכנת, הבית זה המקום שבו הזוגיות שוכנת, זה אותו דבר. אז ההשוואה שאני מסתכלת עליה זה ההשוואה איך התורה מלמדת אותנו לבנות את הבית לקדוש ברוך הוא, זה בשבילי הוראה איך היא אומרת לנו לבנות זוגיות. מה ההוראה של התורה בשבילנו, מה היא מראה לנו, מה היא רומזת לנו בתוך הפרשה, איך אנחנו אמורים לבנות את הזוגיות שלנו. כי האמת היא שבנייה זה לא דבר חד פעמי. גם מי שבונה בית סתם, מאבנים וחול, יודע שזה לא דבר שבונים אותו פעם אחת ועוזבים אותו. אם לא מתחזקים אותו כל הזמן ושומרים על הבניין הזה, הוא יתפורר ויערס ויעלם, יש בלי. זאת אומרת שבעצם בית זה דבר שצריכים כל הזמן להשקיע בבנייה שלו ובתחזוק שלו, כנ"ל גם את הזוגיות, את הבית שהוא בין גבר לאישה.
אז כשבונים בית, זה הבית שלנו, זה הבית שלו, וזה הבית שלי, וזה הבית לא רק שלו ולא רק שלי, ויש איזה מין תחושה של מוזרה כזאת שכל אחד מגיע עם, עם מה שהוא מביא איתו לתוך הזוגיות הזאת, ורוצה שהבית ייראה כמו שהוא חשב שהבית צריך ייראה, או כמו שהיא חשבה שהבית צריך להיראות. אז איך מחברים את שני הדברים האלה ביחד? איך עושים את החיבור הזה כדי שהוא יהיה חיבור נכון? אז אנחנו יודעים שסיפרו לנו כבר בשיר לתת שצריך לדעת לוותר ואת הטעם לשמר, זה כבר אמרו לנו, אבל איך עושים את זה? איך התורה אומרת לנו לעשות את זה? פותחת הפרשה ככה, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. מאוד מוזר, אתם צריכים לתת לי בהתנדבות את החומרים כדי שנוכל לבנות מהם את המשכן. אתם צריכים לתת בהתנדבות. אז בסדר, איך אפשר גם בהתנדבות וגם בצריב וגם בלתת? את זה הרבנית ימים היום בבוקר פתרה לנו את הסוגיה הזאת. היא הסבירה איך כשאומנם חייבים לעשות, אבל בוחרים לעשות את זה בשמחה ומכל הלב. אז אתם צריכים, אבל אתם עושים את זה בהתנדבות. ההתנדבות זה האופן שבו עושים את הדבר. כי אפשר לעשות דבר ואפשר לעשות דבר. העשייה לכאורה נראית אותו דבר לעין בלתי מזוינת. זה נראה כאילו אותו דבר, אותם מילים נאמרות, אותם דברים נעשים, אבל הסוד הוא במנגינה. הסוד הוא באיך הדברים נאמרים, הסוד הוא באיך הדברים נעשים. אז אנחנו לא מביאים רק כי צריכים, אלא אנחנו, הבחירה שלנו כאן בעצם, ההתנדבות שלנו, זה לנדב רוחב לב, ידבנו ליבו. שנהיה נדיבים באופן שבו אנחנו נותנים את מה שאנחנו חייבים לתת. זה כאילו דיכוטומיה, איך זה יכול לגור ביחד, אבל זה חייב לגור ביחד, כי אחרת אי אפשר. כי אם לא נהיה מחויבים לתת אחד לשני, לא ניתן. אנחנו לא ניתן בלי המחויבות הזאת, יש הרי מחויבות. המחויבות זה התחתנו, אז יש לנו מחויבות אחד לשני. אז אנחנו חייבים ומחויבים לתת. אבל איך? זו כבר בחירה שלנו, וזה תלוי בנדבה של כל אחד, ברוחב הלב של כל אחד, בכמה הוא מוכן להתנדב ולנדב מעצמו ולתת מעצמו. אז אנחנו באמת מבינים הרי שזה ברור שהקדוש ברוך הוא לא סתם מבקש מעם ישראל להביא לו תרומה. מה, הוא צריך את החומרים, את השמטה של בני ישראל שהרגע יצאו ממצרים, מה הוא יעשה עם הסמרטוט של זה, עם הסמרטוטה של זו? מה הוא צריך? את הסמרטוטים של בני ישראל. הוא צריך את הצמר שעל העיזים, הוא צריך את האורות תחש, מה הוא צריך את זה? הוא יכול להוריד הרי מלמעלה בשנייה משכן בנוי מתוקתק לפי כל כללי התקן. מה, הוא לא צריך את זה בעצם. אז למה הוא כן עושה את זה? כי הוא מנסה בעצם ללמד אותנו, יש לנו כאן למידה, שבמקום לספר עלינו איך זה צריך להיות בנוי ולהביא לנו את זה מוכן, הוא אומר לנו תעשו. ודרך העשייה אתם תתחברו לדבר. כי מכיוון שבן אדם עושה ובונה ומשקיע מעצמו, אז הוא באופן טבעי מתחבר לדבר והדבר הופך להיות שלו. יש לו אכפתיות מהדבר, זה הופך להיות חלק ממנו כי הוא מושקע בו בפנים. הדבר הזה מושקע, אני מושקעת בתוך הדבר. כשאני מכינה סלט, זה לא אותו טעם כמו הסלט שקונים, למרות שזה אותם מלפפונים ועגבניות ובצל, אותו דבר. אותה פטרוזיליה כולם קונים בגלל, אבל זה לא אותו טעם, כי כל אחד שם בפנים את הטעם שלו. גם בני זוג מגיעים לבית, לבנות בית, כל אחד עם טעם שלו. זה אוהב כהה, זה אוהב בעיר, זה אוהב פתוח, זה אוהב סגור, זה אוהב שטיחים, זה אוהב רצפת עת. זה רוצה מודרני, זה רוצה יותר מסורתי, יותר... איך מאזנים את כל הטעמים האלה? צריך ליצור איזשהו טעם חדש. וטעם חדש הוא הפעם לא בדיוק כמו השני הטעמים שבקודם. למשל, תות בננה, גלידה. בננה לחוד ותות לחוד זה לא כמו ביס מצוין כזה של בדיוק חצי חצי תות בננה בפה. זה אין כזה טעם, כאילו אי אפשר לייצר את זה בצורה אחרת. זה טעם כי זה במינון נכון, אז זה עושה כזה מין סימפוניה של החושים בפה בצורה אחרת לגמרי. למה? כי אנחנו יודעים שהסך של השלם הוא הרבה יותר מהסך של כל החלקים שלו. השלם
יש בו איזה אומף אחד יותר, איזה ערך מוסף, מאשר רק לכל החלקים שמרכיבים את השלם הזה. אז הטעמים השונים של כל אחד מאיתנו, אם נדע איך לחבר ביניהם נכון, אז אנחנו יוצרים כאן גלידה בטעם יוצא דופן, כאילו, זה יכול להיות גלידה טעימה, אבל צריך לדעת איך לחבר את המינונים, את המנגינה שעושים לזה, באיזה מינון זה יהיה. אז אנחנו עושים בהתנדבות, בונים בית, ואנחנו לומדים שכדי לבנות בית כמו שצריך, צריך אהבה. אהבה זה הביטוי הזה שאתה מביא משהו עם כל הלב. אז אתה מביא את זה באהבה. אם אתה לא מביא את זה עם כל הלב, אז זה לא מרגיש שזה ממקום אוהב. אז אנחנו רוצים להביא את זה באהבה, בנדיבות לב. אז כתוב בפרשה שלנו, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. הוא אומר, עשו לי משכן ושכנתי בתוכם. אמור היה להגיד, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכו. אז מה זה בתוכם? מה זאת אומרת, עשו לי משכן ואני אשכן בתוכם? בתוכם של מה? יש משכן אחד. אז הרב יששכר בר איילנבורג מסביר לנו, הוא היה במאה ה-16, הוא מסביר את הפסוק מאוד יפה, והוא אומר, ולא אמר ושכנתי בתוכו, אלא בתוכם, להורות שאין השכינה שורה במקדש, מחמת המקדש, כי אם מחמת ישראל שנאמר, היכל השם המה. מה הוא בא ואומר? הוא אומר, הנה כן, המקדש, הבית, הבניין, מהחומרים האלה, הם כשלעצמם, אין בהם כלום. הם חומרים. אפשר לחבר אותם ולעשות מהם משהו שאולי נראה מאוד יפה. אבל את השכינה אני לא מביא בגלל היופי של הדבר, בגלל החומרים שמזה זה עשוי. את השכינה אני מגיע לדור בתוככם בגללכם, בגלל שאתם פה, לא בגלל שום דבר אחר. אז המקדש, המשכן עצמו, זה מקום לשכינה להיות בו, אבל אם לא יהיה שם את עם ישראל, הקדוש ברוך הוא לא יגיע. הוא מגיע בגללנו, הוא מגיע בשבילנו, הוא מגיע כדי להיות איתנו, להתקרב אלינו. ולכן הוא אומר שהנתינה האישית היא כל כך חשובה, מכיוון שזה כל אחד ואחד כאן בעצם משקיע בבניית בית, שהוא הבית שלנו ושל הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אנחנו בונים ואתה תבוא. היה פעם סרט של קווין קוסנר, We will beat it and they will come. כן. זאת אומרת שאתם תבנו לי את המשכן, בעצם אומר הקדוש ברוך הוא, עצם הנתינה ועצם העשייה תחבר אתכם איתי, ואז אנחנו נהיה ביחד. זה יהיה ביחד. אז השכינה אומר מגיעה בזכותכם, לא בזכות הגג ולא בזכות הקירות ולא בזכות שום דבר. השכינה שורה במקדש מחמת ישראל. ובגלל ההשקעה הזאת שלכם, אני אהיה שם. ובגלל ההשקעה שלנו בזוגיות שלנו, הזוגיות תישמר. זה צריך להיות משהו שבונים ונבנה כל הזמן. כתוב בגמרא, איש ואישה זכו, שכינה ביניהם. לא זכו, אש אוכלתם. המילים איש ואישה, אנחנו כבר יודעים, מורכבות מאותיות מאוד דומות. איש, א', י', שין, אישה, א', שין, ה'. גם באיש וגם באישה יש שתי אותיות זהות, א' ושין. אצל איש יש י' נוספת, ואצל אישה יש ה' נוספת. י' וה' זה שמו של הקדוש ברוך הוא. אז אומרים, אם הי' נמצא בתוך האיש וה' בתוך האישה, אז האיש והאישה, השכינה ביניהם, הם בפנים, בתוך השמות שלהם. אבל אם הי' יוצאת וה' יוצאת, הקדוש ברוך הוא כבר לא נמצא שם, כל מה שנשאר זה אש. אש ואש, אש אוכלתם. כסח. כסח אחד. אש זה שהכל מותר וכלום לא אסור, זה שורף, זה מסוכן. אין שום דבר שמאזן, אין שום דבר שמסדר את זה. אז זה מה שאנחנו רוצים. אנחנו לוקחים בעצם שיעור עכשיו מהתורה, איך אנחנו בונים, איך זוגיות מספר ההוראות היהודי, מהתורה שלנו. דבר אל בני ישראל, ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו לבו, תיקחו את תרומתי. הרש"ר איש, הרב שמעון רפאל הירש, שגר בגרמניה במאה ה-19, הוא ראה, היה ער לכל תנועת ההשכלה, וכבר אז דאגו מאוד על התבוללות, והוא התחיל להסביר את התורה בדרך שתהיה מובנת לדור הזה, לדור של המשכילים הזה שחי בגרמניה.
והוא מסביר מאוד פשוט, אפשר להבין את ההסברים, יש לו הסברים עמוקים, אבל בשפה פשוטה לאנשים שלא מכירים לעומק את את השפה של הגמרא, את השפה של התורה. אז הוא אומר, מה זאת אומרת ויקחו לי תרומה? למה הוא השתמש במילה תרומה? למה לא אמר יביאו לי נדבה או יביאו לי צדקה? למה דווקא תרומה? אז הוא אומר, תרומה זה משורש רום, מהשורש להתרומם, להיות למעלה, להתנסה, להתעלות. הוא אומר, עצם התרומה מעלה כל אחד ואחד לדרגה שהיא מובדלת מאנשים אחרים שלא יודעים לתת בשביל מטרה נעלית שהיא מחוץ עליהם. זאת אומרת, בן אדם שלא יודע לתת בשביל איזושהי מטרה שהיא לא רק הוא עצמו, לא יוכל אף פעם להגיע לדרגה הזאת של ההתרוממות, שמגיעים אנשים שיודעים לתת לא בשביל עצמם נטו, אלא בשביל משהו שהוא משותף לאנשים אחרים. לתת בתוך זוגיות, זה ברור שבסופו של דבר כמובן שגם מי שנותן ייהנה מזה, אבל הנתינה עצמה באותו רגע של הנתינה היא נתינה למען הביחד, היא לא נתינה למען אני עצמי, היא נתינה למען הביחד, וזה מקום של התרוממות, של התעלות שאי אפשר להגיע אליו בשום דרך אחרת חוץ מאשר בדרך הזאת, וזה נורא יפה להסתכל על זה בצורה כזאת, כי בעצם כשנכנסים לזוגיות עוברים ממצב צבירה אחד למצב צבירה אחר. הייתם יחידים ואתם לא יחידים יותר, אין יותר, אתם לא בבודדות יותר, זה עכשיו הופך להיות זוג, אבל זה עדיין שניים יחידים. איך מחברים את הזוג הזה? איך עושים את החיבור בין שניים שהם כל כך אחרים, כל כך שונים, ואיך גם גורמים לבני הזוג הזה להתרומם ולהתעלות מעל עצמם בשביל המטרה המשותפת הזאת. אז צריכים לפתוח את הלב ולתת, הוא אומר, כל איש אשר ידבנו ליבו, והוא מסביר, ידבנו נגזר מהשורש של המילה נדב, שזה קרוב, הוא כותב, למילה נטף, והוא כותב לצאת מבפנים טיפין טיפין. איזה הסבר מקסים. הוא אומר, מה זה ידבנו ליבו? זה לתת, אבל לא בבת אחת לשפוך, אלא בטיפין טיפין. בטיפין טיפין לתת. כמו מערת הנטיפים, בדיוק, כמו מערת הנטיפים. יש את הזקיפים ואת הנטיפים, ובסוף הם מתחברים. טיפ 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 טף, הם מתחברים בסוף. אבל זה, הוא אומר, נדב זה נביאה מבפנים, זה משהו שמגיע מבפנים ממקור פנימי. הוא כותב, נדב מורה על פעולה הנובעת מפנימיותו של האדם. זה משהו שמגיע מתוך תוכו. זה לא סתם נתינה, הנדיבות הזאת, הנדבה הזאת. וזה נורא יפה. אז אמרנו שיש לנו בית, ובונים לו קירות, ושמים לו חלונות, ושמים דלתות, ויש חדרים, ויש בבית חדר אחד חשוב מאוד, שקוראים לו חדר מבצעים. במשכן קוראים לזה קודש הקודשים, לחדר הזה. זה חדר ההורים, מי שלא הבין, זה חדר המבצעים. ובמשכן זה נקרא קודש הקודשים. רק ששם הכהן נכנס פעם בשנה. פעם בשנה. קודש קודשים במובן של איזה מקום, זה המקום הכי אינטימי. האינטימיות היא לא חייבת להיות אינטימיות פיזית. אינטימיות היא אינטימיות רגשית, היא אינטימיות נפשית, שהיא ברמה הרבה יותר גבוהה מאינטימיות פיזית. פיזי, כל כלב יכול ברחוב. זה לא הבעיה, הפיזי זה לא הבעיה. זה נכון שהפיזי הוא אמצעי להתחבר גם רוחנית. ואנחנו יודעים את זה, שאנחנו עכשיו עשינו את זה, התחברנו באמצעות הפיזי, באמצעות האוכל, התחברנו מבחינה רוחנית בזה שברחנו על האוכל. אז חיברנו את העליונים עם התחתונים, את הרוחני עם הגשמי. זה מה שזה אינטימיות. אינטימיות זה לחבר שני דברים גשמיים בצורה רוחנית יותר. אז צריך להבין שהקודש קודשים הזה של הזוגיות, זה הלב, שהליבה של הבית, זה הלב של הבית, זה אבן היסוד, זה אבן הפינה, זה מה שמחזיק את כל, על זה נבנה כל הבית, על האבן הזאת, על האבן הזאת שהיא הזוגיות שלנו, שלך, של כל אחד ואחת. זה היסוד. עם האבן הזו במקום הנכון, היא מחזיקה בית שלם. ראיתם, יש כל מיני מבנים כאלה, פסלים סביבתיים קוראים לזה, שיש מין קובייה ענקית כזאת שיושב ועומדת על השפיץ. ראיתם את זה פעם? Mm-hmm. ועל כזה מין חצי עיגול, ועל השפיץ היא עומדת, הקובייה. על עיגול, איך? איך? לא יודע, עומד. למה? כי זה בזווית הנכונה.
בזווית הנכונה אפילו קובייה יכולה לעמוד על עיגול. זה ככה. זה לא חשוב אם זה נראה מתאים, אם הם נראים מתאימים, אם אנחנו נראים מתאימים, העיקר אם אנחנו מתחברים נכון. זה מה שחשוב. אז כתוב במשכן, בקודש הקודשים, מה שנמצא זה הארון. ארון הברית נמצא במשכן. וככה כתוב על הארון בפרשה שלנו. ועשו ארון עצי שיטים, המאתיים וחצי אורכו, והמה וחצי רוחבו, והמה וחצי קומתו. זה לא מידות של מיטה, זה מידות של ארון. כן? אבל זה מידות, הנה יש לנו מידות. וציפית אותו זהב טהור מבית ומחוץ לצפנו, ועשית עליו זר זהב סביב. ויצקת לו ארבע טבעות זהב, ונתת על ארבע פעמותיו, ושתי טבעות על צלעו האחד, ושתי טבעות על צלעו השני. כן, יש לנו כאן ריבוע, ארון, יש לו מידות, בשני הצדדים יש טבעות, שתי טבעות בצד ימין, שתי טבעות בצד שמאל. ועשית בדי עצי שיטים, וציפית אותם זהב, כך כאלה מקלות כמו שמקלות של מטטה, תצפה אותם זהב, והבאת את הבדים בטבעות על צלעות הארון, לצד את הארון בהם. בקיצור, יש את הארון, יש את הטבעות בצדדים, אליהם מושחלים מוטות ארוכים, שמאפשרים בעצם לאנשים לנסוע את לשים את המוטות על הכתפיים, ולנסוע את לשאת את הארון לאן שצריך לשאת את הארון. זה בגדול הצורה של של הארון, של איך שהוא בנוי. בגלל שהמוצא בגלל שאסור היה לשים את הארון על שום עגלה, רק ביד. אבל לא, זה דבר אחד, אבל כתוב גם, בטבעות הארון יהיו הבדים, לא יסורו ממנו. על הבדים, על המוטות כתוב, לא יסורו ממנו. ונתת אל הארון את העדות אשר אתן לך. הוא אומר לו, את העדות שאני אתן לך, את אורחות הברית, את זה מכניסים בתוך הארון. אז יש לנו כאן שני דברים שאנחנו נתעכב עליהם. אחד זה הארון, ודבר שני זה הבדים, המוטות האלה שמדברים עליהם. אז קודם כל, לפי הרש"ר הירש, הארון הוא התורה. בארון הניחו את לוחות הברית. אז הארון עצמו בעצם שומר על התורה שלנו. אז הוא בעצמו, הוא הבית שמחזיק את התורה שלנו, ששייכת לכולנו. והארון הזה בקודש הקודשים. וכל המשכן הזה בעצם מוקם רק בשביל התורה. כי בעצם כל התורה נמצאת בתוך הארון שנמצא בקודש הקודשים, שנמצא בתוך הקודש, שנמצא בתוך החצר, שמקיפה אותו כל המסגרת הזאת שנקראת המשכן והגג. זאת אומרת, זה הכל בשביל זה. בשביל זה הכל הוקם. והוא כותב ככה, רש"ריש, התורה היא יסודו של כל העם, היסוד הנעלה הכולל בתוכו את כל החיים הרוחניים שמחוץ למקדש. כי בית המקדש והחיים שמחוץ למקדש אחד הם. אז עוד הפעם דוגמה שבא ומסברים לנו שיש לנו כאן צד מאוד רוחני, מאוד גבוה לעם שלנו, שנקרא התורה. שיש שם דברים שאנחנו בכלל לא מצליחים להשיג ולא מצליחים להבין, אבל אנחנו חייבים להבין שזה חלק בלתי נפרד מאיתנו, כי זה החלק הרוחני של הגוף הגשמי והחיים הגשמיים שלנו. בין אם אנחנו מבינים את זה ובין אם אנחנו לא מבינים את זה. לפעמים רק מרגישים את זה, לא מצליחים להבין את זה, אבל מרגישים את זה בתוך הלב. שזה מחובר ואי אפשר להפריד, ולא רוצים גם להפריד. זה מאוד קשה להפריד את זה ברגע שמרגישים את החיבור הזה. אז הוא שואל, הוא מסביר לנו למה זה כל כך חשוב, למה זה מה שמחזיק אותנו כל כך. במדרש שמות כתוב, מפני מה בכל הכלים כתוב ועשית, ובארון כתוב ויעשו. על כל הכלים שמתואר לנו בפרשה של בניית המשכן, כתוב ועשית, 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 ועשית. כי יש לכם הוראות, תעשה. אתה יכול למנות מאחרים, אבל תעשה אתה. רק על הארון כתוב ועשו. ברבים, לא ביחיד. ועונה המדרש, אמר לו הקדוש ברוך הוא, יבואו הכל ויעסקו בארון, כדי שיזכו כולם לתורה. התורה היא של כולם, היא לא שייכת לאף אחד מסוים, היא שייכת לכל העם היהודי, לכל הרבדים של העם היהודי, לכל הזרמים של העם היהודי, ויותר מזה, יש מצוות שיהודי, כדי להשלים את כל המצוות שהוא צריך לעשות, לא יכול לבד, הוא חייב אנשים אחרים כדי להשלים את המצווה. אז המצוות והתורה בנויים ככה כדי שאנחנו נבין שאנחנו תלויים אחד בשני. הארון הזה והתורה שבפנים,
זה שלנו, כי אנחנו עשינו את זה, אנחנו קשורים לזה ונקשרנו לזה, וזה משהו שאנחנו חייבים לעשות בשיתוף, כדי להמשיך ולהחזיק את זה לעד. האמת היא שהתורה בעצם מקיימת אותנו, כן, לא אנחנו אותה, אבל זה נראה ככה שאנחנו שומרים עליה. אבל אנחנו יודעים שזה לב ליבו של העם, הליבה של העם שלו, הלב שלנו. וגם הזוגיות, כל אחד ואחד הזוגיות שלה, זה הלב של הבית. זה מה שמחזיק את הבית, זה מה שנותן לבית את הייחוד שלו, את הטעם שלו, את הצבע שלו, את איך זה ייראה מבפנים, איך זה ייראה מבחוץ, איזה צבעים יהיו, איזה רהיטים נבחר. ואתם, את ובעלך, אתם הבדים שמחזיקים את הארון. אחד מכל צד. איזה זוג שמחזיק את כל הארון הזה, את כל הבית הזה. גם לכלים אחרים היו משחילים מוטות כדי שאפשר יהיה לשאת אותם ממקום למקום. אבל כשהיו מגיעים למקום חנייה, היו מניחים את מה שצריך להניח, מסירים את המוטות, שמים אותם בצד, עד לפעם הבאה שצריך לאסוף את הכל וללכת. אז המיוחד במוטות האלה של אהרון, שאותם כתוב, לא יסירו ממנו, לא מסירים אותם. ולמה? כי אסור להסיר, הוא כותב שאסור להסיר אותם. ואני מסתכל על זה ואני אומרת, לא, למה משתמשים במילה בדים בתורה ולא במילה מוטות? בדים. כי בדים זה שניים, בד ובד. נכון? בד ובד זה בדים? בד ובד זה נשמע כמו בדד. בד ובד זה נשמע, לינן באוזן זה נשמע כמו בדד. אני אומרת, בדים זה ביחד, הבד והבד הזה ביחד, אין יותר בדד. נגמר הבדד, נגמר הלבן. עכשיו, מעכשיו אתם ביחד. אז יש את המילה בדים, ולאו דווקא במילה אחרת. לא אסור ממנו, אפילו לא בשעת חנייה. ולמה מסביר? אומר הרש"י שהמוטות היו בגודל יותר ארוכים מהגודל של קודש הקודשים. זאת אומרת שכשהארון היה בתוך קודש הקודשים וסגרו עליו את הפרוכת, המוטות הציצו. ראו את המוטות מציצים החוצה לקודש. זאת אומרת שרק פעם בשנה כהן גדול היה נכנס לקודש הקודשים לוודא שהארון שם, אבל לא צריך, כי כל השנה אפשר לראות, כי המוטות שם. המוטות רואים אותם כל הזמן, ואנחנו יודעים שאם המוטות שם, אז הארון שם. גם כשלא רואים את הארון, יודעים שהארון שם. כי אנחנו רואים את המוטות. זאת אחת הסיבות הרש"י שאומר, למה אסור היה להסיר את המוטות האלה מהארון. למה? כי זה עדות מתמדת למציאות של הארון בתוך החיים שלנו. ולכן הורים, חשוב שיראו. הורים צריכים להיות נראים, אי אפשר שלא תהיו נראים אחד לשני, ובטח ובטח לילדים שלכם. אי אפשר להיות כמו מהלכים בבית, כמו רוחות רפאים, לא נפגשים, לא מדברים, לא רואים אחד את השני, לא רואים ולא נראים, כאילו, כן, חייבים לראות אחד, אתם חייבים לראות ולהיראות, להסתכל אחד לשני בעיניים. אני מציעה לכם לעשות תרגיל, נראה מי תצליח לעשות, זה נשמע פשוט, לשבת 5 דקות על השעון עם טיימר, עם הבן זוג שלכם, ולהסתכל אחד לשני בפנים, לא מזיזים את העיניים לשום מקום. 5 דקות? 5 דקות על השעון. חמש דקות, ישר אתם, הרבה, אני לא יכולה הרבה. 5 דקות? 5 דקות, שעה בטלפון, בלי לדבר, רק להתבונן אחד בשני, לדבר אחד עם השני בעיניים. לא חייבים. אני לא יכולה לדבר. אני כבר גרתי אותו. בואו עכשיו נסתכל עליו. רגע, אם יש ככה, זה נשמע. מה תתחילי? זה נשמע. יש קפה שמש, טוב? כן. שחורות. זה נשמע פשוט, זה נשמע פשוט, אבל זה לא. זה בכלל לא פשוט, כי כשיושבים ומסתכלים אחד לשני בעיניים, זה יכולה להיות, זה יכולה להיות, זה יכולה להיות תגובה, צחוק זה יכולה להיות תגובה אחת, זה יכולה להיות גם תגובה של מבוכה, כי אנחנו לא רגילים לזה, לנעוץ אחד בשני מבטים למשך פרקי זמן כל כך ארוכים. מה קרה? להתרכז רק את. לא, לשבת רק את והוא בקודש קודשים, לשבת ולהסתכל אחד על השני. אפשר גם לעשות במטבח רגע קודש קודשים, לעשות דברה. זה לא חייב להיות בחדר השינה. בוא נרגיע. Okay.
בוא נרגיע. חמש דקות. מה התוצאה? אני רק מתנגדת, אבל מה קרה? כשמנקל השני, הסתכלו אחד על השני כל הזמן, אתה מתאר שם. נכון. נכון, אני לא יודעת אם יגיע לזה. לא יודעת אם יהיה לנו זמן, זה נכון מה שאת אומרת. אני לקחתי את זה משם. תמר? אוקיי. היכול, כשהם יושבים ומסתכלים אחד לשני בעיניים, כשיושבים ומסתכלים אחד לשני בעיניים, אז הנשמות מדברות, לא הפה מדבר, הנשמות מדברות, ואז אין שום מחיצה. ברגע שהנשמות מדברות אחת עם השנייה, אין שום מחיצה, אין פסדות, אין שום דבר יותר, אי אפשר להסתיר שום דבר, אי אפשר לשקר. ואני מוצאת שזה תרגיל מאוד מקרב, מאוד אינטימי ומאוד מקרב. ומה זה ייתן לנו התרגיל הזה? להתאהב מחדש. ואז יהיה לנו עוד אדר. אין מצב. אני מאמן. אדר בית. אז אני יכולה לעשות 10 דקות? לא יסור ממנו, אומר לנו הרשע הירש, כי המוטות והארון חד הם. הם מהווים יחידה אחת שלמה, שאינה נפרדת. זה כאילו מלא חלקים נפרדים, אבל ברגע שחיברנו אותם, ואם המוטות לא יסורים ממנה, אז זה נשאר יחידה אחת בלתי נפרדת. מה זה עליכם עכשיו? עליכם להחזיק את המוטות האלה, להיות המוטות האלה, ולדאוג להישאר בטבעות, לא לצאת, לא לחפש ארונות אחרים. להישאר בארון הזה. רק ארון אחד. קבל עליהם, ארון אחד קבל עליהם. קרון קורונה. הדבר הנוסף שהם צריכים לשים כאן, לקחת ממנו הוראה, זה הזה שהמוטות לא יסורו ממנו, לא בחנייה ולא במסע. זאת אומרת שהתורה אומרת לנו, תשמעו, יש לנו בחיים תקופות. יש תקופות שנוסעים ויש תקופות שחונים. אני לא יודעת אם התקופות האלה, מה מדבר בדיוק על מה, אבל בוא נגיד שזה מדבר על תקופות שהן סוערות יותר או מאתגרות יותר, ויש תקופות שהן נינוחות יותר, זורמות יותר, יש פחות קשיים. הוא אומר, זה לא משנה אם אתם ככה או ככה, אם אתם בחנייה או במסע, אם אתם בשלב הנחמד או בשלב הסוער, זה לא משנה. בכל מקרה אתם יחידה אחת והמוטות אסור להם לזוז. זה המסר. לא זזים. לא בחנייה ולא במסע. לא זזים. זה התפקיד שלכם, לשאת את הארון. אבל כדי לעשות את זה, צריך ללמוד איך להתחבר נכון. אז אני אומרת, כולם בלבלים את המוחרים, צריכים לעבוד על הזוגיות. אני אומרת לכם, שטויות, אל תקשיבו לאף אחד. לא צריכים לעבוד על שום זוגיות, אני אגיד לכם למה צריכים לעבוד. צריכים לעבוד על החברות. צריכים לעבוד על להיות חברים אחד של השני. אם את החברה הכי טובה שלו, והוא החבר הכי טוב שלך, ואתם החברים הכי טובים, אז יש לכם את הזוגיות הכי 10 בעולם. לא צריכים לעבוד על הזוגיות בכלל. צריכים לעבוד על החברות, להישאר חברים טובים, לשמור על קשר חברי, באמת חברי, שהבן אדם שקורא לך משהו במהלך היום, שהבן אדם הראשון שתרצי להתקשר לדבר איתו יהיה הוא, לא היא חברה שלך, אלא הוא בעלך, זה היחידה הבלתי נפרדת שלך. זה המוט בצד השני של הארון, זה הדר, אי אפשר להפריד את זה, כתוב לא יסור ממנו, לא להסיר את הריכוז מהדבר האמיתי, מהדבר הנכון, מאיפה שאנחנו צריכים להיות, צריכים לשמור על זה, צריכים לזכור את זה. אז בשביל להיות חברים, צריכים לדעת איך להתחבר, אז בואו נחזור למה שדיברנו קודם, זה שכל אחד מגיע עולם אחר, וגם פה אנחנו רואים שבפרשה התורה מסבירה לנו ואומרת לנו, תשמעו, מתארת לנו באופן באמת ארוך, יוצא דופן, את הסיפור הזה עם היריעות של המשכן.
יריעות כאלה ויריעות כאלה, והיריעות האלה באורך כזה ובעובי כזה, ותעשה 50 יריעות, ולכל יריעה תעשה 50 לולאות מכל צד, ותביא 50 קרסים, וזה יחבר עם זה. כל כך, תגיד, לא יותר פשוט לקחת איזה חתיכת בד גדולה כמו בסוכה לעשות קיר וזהו, בשביל מה צריך את כל היריעות האלה, את כל החתיכות האלה, את כל הקרעים האלה? זה כמו הסטריפים האלה שמורידים בשעבה, האלה של הסדין שהיינו קוראים. ויש, למה לא לקחת סדין שלם? למה צריכים לקרוע את זה לרצועות, את כל הדבר הזה? למה היריעות הצרות והארוכות האלה? אז הפרשה כותבת נורא יפה, היא כותבת אישה אל אחותה ביחס ליריעות, ככה התורה מדברת על זה. חמש היריעות, מכל חמש יריעות עושים בלוק, ואז חמש מצמידים לחמש ונהיה בלוק של עשר, וכך הלאה. אז כתוב, רגע, אני צריכה שלוק מים, סליחה. אז כתוב, חמש היריעות תהיינה חוברות אישה אל אחותה. וחמש יריעות חוברות אישה אל אחותה. 50 לולאות תעשה בעירייה אחת, ו50 לולאות תעשה בקצה העירייה אשר במחברת השנית, מקבילות הלולאות אישה אל אחותה. ועשית 50 קרסי זהב וחיברת את היריעות אישה אל אחותה. בקרסים והיה המשכן אחד. כמה חיבורים! רצועות, רצועות, לולאות, לולאות ומלא מלא קרסים. כל זה בשביל שיהיה אחד, לא יכלו להביא גליל אחד ממוד, כאילו במנהטן כזה, הגלילים הענקיים על שלבד, היו גומרים הכל, היו גומרים את כל המשכן, בז'ית אחד, כל היריעות האלה, בוא נראה. אז הרבנית מרבים מימים המזרחי, שתחיה האישה המדהימה הזאת, היא מאוד מרוכזת בנשים, בלשמח נשים, והיא מאוד נשית בגישה שלה. אני בזוגיות, אני רואה זוגיות, היא רואה אישה אל אחותה, אישה אל אחותה. אני רואה, אני רואה חיבורים, לא משנה עם מי, אני ג'נדר פרי, אני מדברת על הכל. אז אני רוצה לדבר על הרעיון הזה באופן של חיבור, באופן כללי. האופן שבו שני דברים מופרדים אחד מהשני, מתחברים ובסופו של דבר יוצרים דבר אחד. כן? האחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. וזה, החיבור הזה, זה מתחבר באופן כזה שזה חברות מאוד ספציפית, החיבור הזה. יש לזה הוראות מאוד ספציפיות. אז החיבור הזה הוא נורא מיוחד. למה? כי מכיוון שזה לולאות וקרסים, אז אם זה יהיה מתוח מדי, יופעל לחץ, ובסוף או שלולאה תיפרם או שהקרס יישבר, ואם זה רפוי מדי, אז הקרס לא יחזיק מעמד בתוך הלולאה וייפול. זאת אומרת, חייב שיהיה איזה מתח מאוד מסוים, זה כמו בגדוד הפוט בננה, כאילו, צריך להיות יחס מאוד מיוחד במתח שזה, כדי שזה יחזיק את זה בצורה כזו, שזה לא יקרה, אבל זה גם לא יעוף ויהיה רופף. אז אני אומרת, יש מין מתח בתוך הזוגיות של מצד אחד להיות כל אחד בנפרד, לעמוד על הרגליים שלו, אבל עדיין להיות ביחד. להיות מחוברים, אבל עדיין שיש אוויר בינינו. עדיין אוויר יכול לעבור בינינו. זאת אומרת, אנחנו לא הולכים לאיבוד אחד בתוך השני, אבל מצד שני אנחנו גם לא התרחקנו כל כך אחד מהשני, שכבר שכחנו איך להיות ביחד. אלא יש איזה מרחק נכון אחד כזה מהשני. מין מתח נכון אבל בין אחד לשני, ששומר על החברות הזאת. אז החיבורים המאוד ספציפיים האלה, הם אלה שהם בעצם אומרים לנו, זה המרחק הנכון, זה הקשר הנכון, ככה עושים חיבורים שמחברים לדורי דורות. חיבורים שמחזיקים לשנים, ככה, לולאות ובבים, קרסים, ביחד, אבל כל אחד לחוד. ביחד, אבל עם אוויר בינינו. לא להיבלע, אבל גם לא ללכת לאיבוד. אתם, גם יש לכם את התמונה הזאת בראש. זו תמונה, תחשבו על זה, יריעה, תחשבו על הסוכה, אבל תחשבו שזה יריעות יריעות, סטריפים כאלה, ובסטריפים האלה, לא, אבל זה בצדדים, זה לא בלמעלה ובלמטה, זה בצדדים, זה כאילו יריעה מחוברת ליריעה באופן הזה, באופן מעונח, כן, באופן מעונח. אז אנחנו שירים קצת אוויר.
והחברות הזאת זה הדבק של הזוגיות, זה מה שעושה, שמדביק את הזוגיות שלנו אחד, אחד לשני. ואז כתוב לנו, ועשית שני כרובים, זהב מקשה תעשה אותם משני קצוות הכפורת, ועשה כרוב אחד מהקצה הזה, וכרוב אחד מהקצה הזה, מן הכפורת תעשו את הכרובים על שני קצותיו, והיו הכרובים פורסי כנפיים למעלה, ושוחחים בחנפיהם על הכפורת. הכפורת זה המכסה של אהרון, ועל המכסה של אהרון, בחלק ברוחב הרחב שלו יותר, שבצד אחד כרוב, מלאך, ובצד שני עוד מלאך, אומרים שהיה להם פנים של תינוקות, ויש להם כנפיים עצומות, ששוחחים בצורה כזאת, לא ממש רואים את הראש שלהם, והכנפיים שלהם נפגשות בלמעלה, וזה מזכיר כמו שני עצים שעומדים ביער, כל אחד עומד נטוע במקומו, אבל הצמרות שלהם והענפים שלהם נפגשים. זה קצת פיסולי. מאוד יפה. זה מאוד יפה, הרעיון הזה שכל אחד נטוע במקומו, כל אחד בא מהעולם שלו, אבל יש לנו את היכולת לחבר. אבל זה לא רק היכולת לחבר, התנועה הזאת היא, שכשאני עושה מהצד הזה ככה, והוא עושה מהצד השני ככה, אז בעצם אנחנו גם מחזיקים אחד את השני שלא ניפול. זה כל אחד בעצם מחזיק, אפשר להישען ככה אחד על השני ולא ליפול. לפעמים יש לנו נטייה שכשקשה לנו, ויש לנו קשיים או אתגרים בזוגיות, יש לנו נטייה להשתבלל פנימה ולהתרחק אחד מהשני, במקום להשתמש במתנה הזאת שיש לנו, ובמקום ללכת אחורנית לעצמי, לעשות ככה עם הכנפיים, לזכור שעומד שם מישהו שאני יכולה להישען עליו, אני יכולה לקבל ממנו המון כוח, ובמקום להשתמש בחברות הזאת, מה? אני התכוונתי שזה פסל. אם את אומרת שזה ראש של תינוק, זה פסל, אז לא נאמר לנו ואל תעשה פסל. נכון. זו שאלה נהדרת ואין לי תשובה. וגם... אנחנו צריכים לבדוק את זה. זו שאלה נהדרת, לא תעשה לך פסל עם מסכה. זו שאלה נהדרת, הרבני תמי, יש לנו תשובה. אנחנו נבדוק. אנחנו נבדוק ונחזור. אני חושבת גם כאילו הכנסיות לקחו חלק מזה. חלק? נכון? חלק? מה הם לא לקחו? נכון. הכל לקחו. זה לא ממש פסל. אבל זה מה שאנחנו נבדוק את זה. מה זה הדברים? זה לא מחיר הבן. זה היה זהב, אבל זה היה זז לפי המעשים. כשבני ישראל היו מחוברים לקדוש ברוך הוא, הם היו מחובקים. כשהם לא היו, אז הם היו מסובבים את הפנים. הם היו מסובבים את הפנים. זה היה נעות את היחס בין הקדוש ברוך הוא. אבל בבקשה, את צודקת. בבקשה, את צודקת. אנחנו נבדוק. יש לי הדרך להראות. אנחנו נבדוק את זה. נכון, אבל זה כמו פני תינוק. אל תעשי פסל שתשתחווי אליו. אבל אם הוא אמר לעשות את הדבר הזה, זה ממנו וזה שלו. זה לא בשביל שתשתחווי. ולא רק זה, הוא גם אמר בין הכפורת, הוא אמר, ונועדתי לך שם, ודיברתי איתך מעל הכפורת מבין שני הכרובים, אשר על אהרון העדות, אשר הצווה אותך. אני לקחתי לתשומת לבי, רשמתי לי, בלי נדר, אנחנו נבדוק את העניין, כי זו שאלה טובה. אני חושבת שזה גם עניין, כאילו המלאכים שלו, של הדבר. אני לא יודעת. אבל מה שאני יודעת, מה שאני כן יודעת, זה שאנחנו עומדים, יש לנו כאן דוגמה של עמידה פנים אל פנים. אוקיי, אז בוא נמשיך, לא נתקע שם, כי אין לנו תשובות. זה כל כך נכון מה שאת אומרת, תגידי אם אני מושיטה לך ידיים, ואת מושיטה לי, ואנחנו לא נוגעות, אבל אנחנו לא נוגעות אחת בשנייה, זה קשה לך, זה ככה את הידיים. נכון. אבל אם אני ואת נחזיק אחת לשנייה את הידיים. זה יהיה קל, לא, אם נשען אחת על השנייה. כן, זה אני מתכוונת. אם להחזיק זה יהיה קשה, אבל אם נשען יהיה לנו קל. נכון, כי עצם הלחץ שכל אחת מפעילה, יוצר בעצם כוח שמחזיק את זה. אבל גם תחשבי שלא היו רואים את הכרובים האלה. זה לא משנה, בוא לא נתקע בזה עכשיו, אנחנו נלך. לא, זה היה מחוסר, רק הכל בפעם. זה לא משנה, אבל עצם הרעיון היא אומרת שאנחנו עושים פסד. אני איתך, אני מבינה. כאילו הוא כבר לעשות פסד. אני מבינה. אז בוא נתמקד בזה שאנחנו עומדים עכשיו עם הכרובים שעל הכפורת, הם עומדים פנים אל פנים. אז אנחנו עוד הפעם בקטע של הפנים אל הפנים, ואני מפנה אתכם, ראו תרגיל קודם שקיבלתם לשיעורי בית, פנים אל פנים 5 דקות, פנים אל פנים, אל תסתר פניך ממני, כן, פנים אל פנים, יש בזה המון כוח, ואני, האינטימיות שאפשר להגיע אליה באופן הזה היא הרבה יותר גבוהה מאינטימיות פיזית, כן,
זאת אומרת, היא יכולה עוד פעם לשדרג את האינטימיות הפיזית, זה כזה עלייה בדרגות. אז בפרשת תצווה, שתגיע אלינו עוד שבועיים, אני חושבת, שבוע, שבועיים, תיסע. תרומה, תצווה? שבוע הבא. כן, תצווה, כן, תרומה, תצווה, ואחר כך כתיסע. נכון? אחר כך כתיסע. אז בשבוע, עוד שבועיים, כאילו, גם התרומה, גם הפרשה הזו, גם היא עוסקת בבניית המשכן. הקדוש ברוך הוא ממלא בצלאל בן אור, בן חור, למטה יהודה, הוא ממלא אותו בחוכמה ובתבונה ובדעת ובכל מלאכה, על מנת שהוא יוכל לעסוק במשכן, לחשוב מחשבת, לעסוק בזהב, בכסף ובנחושת. אז אנחנו מגיעים למילה מחשבת, מחשבת, מלאכה שנעשית בחשיבה, מושקעת במחשבה, זה לא משהו שנעשה כי לאחר יד. והמלאכת מחשבת זה פשוטו כמשמעות, זה מלאכה שכרוכה במחשבה, זה לא סתם מלאכה שאפשר לעשות ולחשוב על דברים אחרים, אלא צריכים להשקיע בזה גם מחשבה. ולמה המחשבה קשורה אלינו היום דקלה? למה היום אנחנו מדברים על מחשבה? בשמחה. בגלל שזה אותיות בשמחה. אתמול. במחשבה. אותיות שמחה. סליחה תקווה. סליחה תקווה, ולא עכשיו. אחר כך אנחנו נעשות. זה לא גשמי. זה לא גשמי. אז כשנכנס אדר מרבים בשמחה, ולמה דווקא באדר מרבים בשמחה? בגלל שבחודש אדר בפורים, קורה דבר מעניין שאנחנו נקרא עליו במגילת אסתר, שמתוארת התרחשות אקראית לאורך שנים, אני חושבת אם אני לא טועה, זה 13 שנה, מדובר המגילה מתחילתה ועד סופה, זה 13 שנה של רצף של מקרים כאילו ארעיים, או מקרים שכאילו אין ביניהם שום קשר, השם של הקדוש ברוך הוא אפילו לא מוזכר בפעם אחת, אבל כל המגילה מדברת בעצם על גדולתו של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו לראות איך מחשבה מצרפת למעשה, ואיך דבר מוביל לדבר, מוביל לדבר, מוביל לדבר, עד שאנחנו מגיעים לרגע הגדול הזה של היהודים, הייתה אורה ושמחה, וססון ועיקר, נכון? אנחנו מגיעים לזה. אז את התורה בימי אחשוורוש, בימי כתוב כאן, אמר רבה, אף על פי כן, הדור קיבלו בימי החשברות, כדכתיב במגילה, קיימו וקיבלו היהודים על עצמם את התורה. אנחנו קיבלנו את התורה בפרשת יתרו, זה הזמן עכשיו של קבלת התורה, משה רבנו על ההר, מקבל את עשרת הדיברות, הוא יעלה שלוש פעמים ל-40 יום, זה העונה עכשיו, זה הזמן הזה עכשיו, של עוד פעם קבלת התורה. וגם בפורים, בפרס, היהודים קיבלו על עצמם את התורה עוד פעם, שאסתר ביקשה צומו עליי שלושה ימים, מה הם עשו? נכנסו לבתי המדרש ולמדו תורה, התחננו לקדוש ברוך הוא לקבל את התורה, ואומרים שלכן יש הבדל בין הנס של חנוכה לנס של פורים. ואיפה רואים את זה? רואים את זה בסביבון ובנר. בנר אנחנו מדליקים את הנר מלמעלה, נכון? הנר עומד ככה, ואנחנו באים ומדליקים את הנר מלמעלה. לסמל לנו שהנס של חנוכה הגיע מלמעלה, זה הנס הגיע מלמעלה, אבל ברעשן אנחנו מחזיקים בלמטה, ואנחנו מסובבים ככה את הרעשן. למה אנחנו מסובבים את זה מלמטה? כי הנס של פורים נעשה בזכותנו, בגלל שאנחנו בחרנו בקדוש ברוך הוא עוד הפעם, אנחנו בחרנו עוד הפעם בתורה. אז יש לנו עכשיו את קבלת התורה, את עשרת הדיברות, את הארון, ואנחנו מבחירה חופשית עכשיו צריכים לתת תרומה בנדיבות ליבנו, ולבחור בעצם בקדוש ברוך הוא, לבחור בתורה, לבחור במשכן, לבחור מחדש לעשות את הבחירה, כי זה הזמן הזה עכשיו, זה המעגל האנרגטי הזה שאנחנו נמצאים בו, של זמן של בחירה מחדש, בוחרים מחדש בתורה. אנחנו חצי שנה אחרי ראש השנה שקיבלנו וסלחנו ומהתחלה ויאללה דף נקי ומתחילים מחדש, והנה עכשיו עברה חצי שנה ויש לנו תזכורת, צריכים לבחור עוד הפעם, צריכים אבל בהתנדבות, מכל הלב זה צריך לבוא בהתנדבות. אז אנחנו אומרים שאנחנו בית
התרומה, הנתינה היא בשורש של הדברים, נתינה אחד לשני בחיבור נכון כדי ליצור חברות טובה, שזה הדבק של הזוגיות שלנו, ובמחשבה. צריכים לחשוב על הדברים מראש. אי אפשר להגיד יאללה בוא נזרום. לא כל דבר זה יאללה בוא נזרום. יש דברים צריכים לחשוב עליהם, לתכנן במחשבה. ובמחשבה זה שמחה, בשמחה, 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 בשמחה. והרבי נחמן מברסלב היה בן אדם מאוד דיכאוני, בגלל זה הוא דיבר המון על שמחה, כי הוא מאוד מאוד סבל מדיכאון, ממרת נפש שחורה היה לו. אז הוא דיבר המון המון על עניין של שמחה. והוא כותב דבר נורא יפה. בעניין השמחה, על פי משל, שלפעמים כשבני אדם שמחים ומרקדים, אז חוטפים יש אחד מבחוץ שהוא דווקא בעצבות ומרה שחורה, ומכניסים אותו בעל כורחו לתוך מעגל המרקדים. מה הוא אומר? בוא נגיד שיש לנו כזה מין מצב שכולם שמחים וזה וזה ורוקדים במעגל וזה אחד מסכן עומד מדוכא ברצד. אז אם לוקחים אותו ומכניסים אותו לתוך המעגל של הרוקדים ומכריחים אותו בעל כורחו שיהיה שמח איתם גם כן, אז הוא יהיה שמח איתם גם כן בסופו של דבר, כן? כי הוא שמח איתם. כן, יש בעניין השמחה, כי כשאדם שמח אז המראה השחורה והיסורים מצטלקים מן הצד. זאת אומרת, האדם עצמו זה גם כמו המעגל הזה של האנשים שרוקדים, ואם האדם עצמו יכניס את השמחה לתוך המעגל של עצמו, אז העצבות תלך. אז המראה השחורה תלך, היסורים ילכו. אבל מעלה יתרה להתאמץ לרדוף אחר המורה השחורה דווקא, ולהכניס אותה גם כן בתוך השמחה. לא להבריח אותה, לקחת את המראה השחורה, ולהפוך אותה, כי זה הזמן עכשיו של הנהפוך הוא, להפוך אותה לשמחה. למה? באופן שהמראה השחורה בעצמה תתהפך לשמחה, שיתהפך המראה השחורה וכל היסורים לשמחה. Mm-hmm. זאת אומרת, אז השמחה היא עוד כפולה ממחופרת, כי זה לא סתם שמחה מאולצת, אז לקחתי משהו שהיה בי בתחושה לא טובה, והפכתי אותו, לא סילקתי אותו, הפכתי אותו למה שרציתי, לשמחה. אז הרעיון הוא כאן, עוד הפעם, מכיוון שאנחנו יחידה אחת, אז אנחנו צריכים לדאוג לשמח אחד את השני. לדאוג לעשות אחד לשני שמח. כשנכנסים הביתה, להגיד שלום בחיוך, לקבל אחד את השני יפה, לא לזעוף, להיות נחמדים. מה? איזה שיר? שיר שקרת. לא, אין לי את השיר הזה, יש לי שיר אחר היום. למה לא שמתי אותו? את זה? כי אני לא מכירה שיש לו שמש למגינה. אבל תריד. לא מכירה. אני בחרתי שיר אחר, אבל בוא נשמיע אותו, יאללה, בוא נזרום. זה השיר שסבתא שקרה. תמצאי לי אותו. תכתבי, אברהם פריד. מה השיר של השיר? קחי, קחי. אבל זה את השיר שאת בחרת. תביאי מה שאת בחרת. מה זה משנה? אבל תני לי רגע. אפשר גם זה וגם זה. אפשר את כולם, אפשר גם שמוריית נגן לנו. אבל רגע, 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 שנייה, רגע, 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 לסיום, לסיום, רגע, לסיום. עוד המון, עוד המון כלים יש במשכן ולא דיברנו עליהם, יש שולחן ויש מנורה ויש עוד מזבח של הקטורת ויש עוד המון דברים שלא דיברנו עליהם, אז אנחנו נשאיר גם דברים לשיעורים הבאים, אבל אנחנו נזכור דבר אחד חשוב, שאם יש משהו אחד שעושה חוץ ממוזיקה, כן, מכניס המון שמחה לבית, זה אור. אור. אור כזה, אור מהחלונות, אור מהפנים, להיות מאירת פנים. אור, אור, צריכים להכניס אור. אור זה כמו המנורה בבית המקדש, שדלקה כל הזמן, כל הזמן היא דלקה המנורה הזאת, כדי שיהיה אור. היו חלונות מיוחדים בבית המקדש, שהיו קטנים מבפנים וענקיים מבחוץ, כי המטרה הייתה לפזר אור החוצה, לא לקבל אור פנימה. אז שהפנים שלך יהיו אל פני, מול פני המנורה. כאילו, תקרני אור, תאירי אור, תשמחי, תחייכי. יש מחקר שעשו, שבן אדם, שאם הוא שם ככה עיפרון בפה, שזה תנועה של חיוך, לכמה שניות, אחרי כמה שניות, המוח שלו מבין שהוא שמח. ומשחרר אנדורפינים, ומשחרר דופמין, ומשחרר הורמונים של מצב רוח טוב. כן, זה לא צריכים מצינגלה, עושים ככה. באמת, תנסו את זה. אני אגיד את זה לכל התלמידים. אז בכלל,
כאילו באמת תנסו את זה פעם, גם אם אין לכם שהם נכנסים לאוטו במהלך היום והעצבנים וזה, או פתאום כזה דברים, ופתאום את תופסת שהפנים שלך כאילו הפוך ממנורה, אז תעשי מנורה. אף אחד לא יודע היום עם מי את מדברת בטלפון וזה, זה לא נראה מוזר, פעם זה היה נראה נורא מוזר לשבת באוטו, לעשות פרצופים לעצמי ולדבר, אבל היום זה בסדר, כי יש דיבורית ומדברים. היום יש את הוואטסאפ, את ה... לא, בנהיגה זה קצת קשה. אז מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, והרעיון של בשמחה תמיד זה לא שכל הזמן נהיה שמחים, כי אי אפשר להיות כל הזמן שמחים, אלא הרעיון הוא להיות מכוונים על תחנה שנקראת תחנת בשמחה. להתכוונן, כן, בבוקר תקומי ותחפשי את התחנה הזאת ברדיו, זה מהעין של פעם, עד שתמצאי את התחנה, וזה התחנה שערי עליה כל היום, בתחנת בשמחה. עכשיו בואו נחפש את השיר הזה. איזה שיר? איך קוראים לשיר? יותר שניים. אני אקריא את המילים. אני אקריא את המילים. אתם שומעים או אתם לא שומעים? אני מקריאה לכם. מה אני מבקש לי? לא הרבה. את זה, כל מה שיש לי בסביבה. בין הצער לאושר מחפש לי טיפת אהבה. מה שאני מבקשת זה דומה.